האם הפאזל הוא החלקים שלו? אתה יכול להגיד לא. כן. עכשיו, מהצד שהפאזל הוא החלקים שלו, אז סיימנו, הנה זה הפאזל, נגמר. אבל מהצד שהפאזל הוא לא החלקים שלו, אז יש לנו יותר גדול שהוא גם הפאזל וגם החלקים שלו מחוברים. אז כאילו יש את היש ואת האין, ואתה מקיף. יש לנו את היש, שזה הנפרדות. כן. יש לנו את האין, כאילו. שזה אחדות, ואתה מקיף. לא, שהוא עוד אחדות. עוד אחדות, ועוד אחדות. אבל עכשיו זה לא משנה, יש עוד אחדות ועוד אחדות, זה כאילו אותו דבר. נכון. כי אין הבדל בין המקיף השני לראשון לחמישי לזה, זה אותו דבר. אתה מצד אחד אותו דבר, מצד שני זה אותו דבר. נגיד שאתה, נגיד ניקח כוס מים, נמלא אותה עד הסוף. כמה אחוזים מלאה? 100%. אבל אם ניקח עכשיו קנקן גדול, ונמלא אותו במים עד הסוף, כמה אחוז הוא מלא? גם 100%. אז מי מלא יותר? שני מלאים באותה מידה. אבל אתה שורש, אם אתה מסתכל על המלא יותר. מצד הכמות, הקד מלא יותר. בשניהם לא חסרה טיפה. אף אחד הם לא חווה חיסרון. זה מה שאומרים כאילו, הטיפה שלנו הולכת לים להיות אותו דבר. אני לא יודעת, אני לא אוהב. תחשבי, לא, מהצד שלך. אין לה חיסרון. אם את רוצה רק 100 ויש לך 100, את רוצה רק 200 ויש לך 200, בשניהם את חווה אותו דבר. אבל לא, יש לו יותר. אז זה מה שאומרים כאילו זה מה שקורה לך אחרי שהבנת שזה אחד. ואחרי שהבנתי שזה אחד, לאיפה אני מתקדם? תשובה, אתה מבין שזה אחד יותר גדול. אתה מבין שזה אחד עוד פעם. אתה מבין שזה אחד, אני הבנתי שזה אחד 3 פעמים. הוא הבין שזה אחד פעמיים. הוא הבין שזה אחד 30 מיליון פעם. אתה מבין? מה זה משנה כבר? מצד אחד, מה זה משנה? אם אתה לא יודע, מה זה משנה כמה אתה לא יודע? זה כל זה שנייה, זה כל דבר. תקשיבו. יש אחד שיודע סינית קצת, אחד שיודע סינית הרבה, אחד שיודע זה, נכון? אפשר להגיד, הוא יודע 3 מילים בסינית, הוא יודע 30, הוא יודע 300. אבל אם יש 10 אנשים שלא יודעים סינית, אתה יכול להגיד, הוא יותר לא יודע סינית ממנו? לא. עכשיו, אבל אף על זאת אומרת, אם אני לא יודע שום דבר, אז איך אפשר עוד יותר לא לדעת שום דבר? אבל יש לנו שתי פרספקטיבות, אתה יכול להגיד, עד כמה חזק אצלך הלא יודע שום דבר. למרות שאתה אומר, אם אתה אומר עד כמה חזק, משמע שיש אצלך צד חלש. אז זאת אומרת שאתה לא באמת כל כולך לא יודע שום דבר. אבל זה דבר מפוחו. אתה גם יכול להיות בכלום, ואתה יכול להיות, אני כבר 30 פעם הייתי שם, אני 100 פעם הייתי שם. אתה מבין? אני לא מבינה את זה. מה את לא מבינה? אני אגיד לך, את לא מבינה, כי את אומרת, כדי להיות שם עוד פעם, ושיהיה שונה מהפעם הראשונה, זאת אומרת שקודם היה חיסרון. לא, זאת השאלה, אוקיי. לא, אני אומרת, אם אתה מתאר את אחד משני המצבים, זה מצב של אחד שחווה את המקיף, אז אחד חווה אמרת 2, אחד חווה 3. אבל אם הוא חווה את המקיף של היש ואין, אז זה כבר אין הבדל בין 1 ל-5 מיליון. אחר כך, בגלל שאת אוהבת את עצמך, תשמעי תביד, זה מה שאמרתי שאת רוצה לשאול. אמרתי, לא, זה אני לא רוצה לשאול. זה מה שאמרתי שתשאלי, זו השאלה. אז תראי, לא, אז תסתכלי אחר כך שכשאמרתי לך, את רוצה לשאול את זה, ואת זה אמרתי, לא, אני לא רוצה לשאול את זה, והסברת את השאלה. זה מה שרצית לשאול. את אומרת, איך אתה יכול להגיד לי שהוא מתקדם? כי אם אתה אומר שהוא מתקדם, זה אומר שהוא לא היה שם עד הסוף קודם. איך הוא יכול יותר אם לא היה פחות? זה מה שאת שואלת. את אומרת, אם אתה אומר שהוא, אין הבדל כבר, כי אם יש לו את הכל, אז מה שאך שיהיה לו יותר את הכל? אם יש לך אין סוף כסף, מה ההבדל בין אין סוף כסף לפעמיים אין סוף כסף? ל3 פעמים, יש לך אין סוף. אתה נמצא במרחק אינסופי כפול 3. מה ההבדל? נמצא במרחק כפול 3 או כפול 8, מה ההבדל? אבל חייב להיות בזה עוד איזשהו משהו. גם כן וגם לא. בסדר. יפה. הלאה. והמציאות שנמצאת מחוץ למציאות שלנו. הבנו רגע, וזה, אז עכשיו זה נותן, עכשיו ההבנה הזאת, היא משחררת אותך מהשאלה של למה אני חי. לדוגמה, זה משחרר אותך מהשאלה. איך? למה זה משחרר מהשאלה? אני אסביר למה. כי זה משחרר אותך מהשאלה למה אני חי, למה אני עושה, מה לעשות, משחרר אותך מכל השאלות. למה? כי אתה מבין כזה דבר, אתה מבין שמהצד, אתה שואל למה אני חי, זה בעצם מה הסיבה. אוקיי, מה המשמעות של הדברים. אז מצד אחד אתה מבין, מהצד שאומר שיש עוד אחדות ועוד אחדות ועוד אחדות ועוד אחדות, זאת אומרת זה לעולם לא נגמר, זה בעצם אומר לך, תקשיב, לא משנה כמה תשאל, אתה אפילו לא תגיע לתשובה. אז זה כאילו עוצר לך את השאלה. ומצד שני אומרים לך, לא, יש אחדות, בסוף זה אחד, בסוף אין שאלה. יש פה כאילו, בקטע של האלוהים,
אנחנו מבינים שזה גם יש סיבה לפני סיבה לפני סיבה עד לסוף, וזה אף על פי כן סיבה ראשונה. כאילו ברגע שהגעת לאחד, עצרת, ואף על פי כן אתה ממשיך, ואתה יכול להמשיך, ואתה על אותו מקום. אתה יכול להחליף חולצות, אבל אתה נמצא באותו חולצה. אוקיי? עכשיו, ברגע שבאדם שואל את עצמו, למה אני חי? ובעצם לשאול, מה משמעות החיים? למה העולם קיים? עכשיו, זאת אומרת שהוא מניח שיש סוף לשאלה. הוא מניח שבסוף תהיה איזו תשובה שלא תהיה עליה עוד שאלה. כי אם היית בטוח ב-100% שכל תשובה שאתה תשיב, תמיד תהיה עוד שאלה. 100% סגור לך, לא היית שואל. עכשיו, אז זה מגלה לך, אם אתה באמת מבין את זה עד הסוף, אז זה מגלה לך שמצד אחד... שמצד אחד, לדוגמה, שמצד אחד אתה תמיד חי, ומצד שני אתה יכול להגיע אחד חדש. יש לך, זה, את מבינה אותי? אם אתה בטוח עד הסוף שלעולם בנפרדות, שבנפרדות, לעולם לא תהיה לך תשובה. לעולם לא תהיה לך שלמות. לעולם לא תמלא את כל חסרונותיך. תמיד יהיה לך רצון, תמיד יהיה לך חסר. ובו זמנית אתה גם, אז קודם כל אתה משתחרר קצת מהלחץ. אתה יכול להגיד, לא, אני נכנס ללחץ עוד יותר גדול. אבל מצד שני אתה גם מבין שמצד האחדות אין שאלה מלכתחילה. אין שאלה, אין הבדל, אין שינוי, אין שום דבר. יש לך שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת אין כלום, פרספקטיבה השנייה יש הכל. זאת אומרת, כמו, יש לנו רצף אינסופי של זמן ומקור, ובו זמנית זה כלום. אז מהצד של הכלום אין שאלה. מהצד של הרצף אין תשובה. ואם אתה מבין את זה, אז זה משנה לך, אז כל פעם שאתה מחפש תשובה, אתה יכול להמשיך לחפש תשובה. אבל כשאתה מחפש תשובה, אתה יודע, אתה לא נעול למצוא תשובה כי אתה יודע שאין תשובה, ואת הלחץ שלך למצוא תשובה, אתה מספק אותי עם זה שאתה יודע שאין שאלה. זאת אומרת, אני יורד כמו העכבר הזה שרץ על המסובב על העיגול הזה. יש לדעת העכברים שרצים על העיגול. כמו שאתה מתאמץ, זה לא משנה. אתה יודע שאתה לנצח תמשיך לרוץ, אבל מצד שני אתה גם יודע, אבל אתה מייאש אותך עוד יותר. כן, או זה מייאש, הוא מרגיע אותי. אבל זה הבעיה שלי, כאילו, אני קבל משהו אחר. כן, עוד פעם. מהצד שאתה מבין שאין פה שלמות, כל מה שלא יהיה תמיד יהיה לך חיסרון, זה מדכא. כי זה אומר שלעולם לא תמצא תשובה, זה נתקעת. אבל אני יכול להגיד רק שאני אסבול את זה, אז מה זה, כשאני אסבול את זה, זה יהיה אותו דבר בפעם הבאה, אז בוא נסבול את זה, בוא כאילו... אבל אתה לא מסור, אבל איך תדחיק, אבל מה תעשה עם הרצון להבין? אבל יש לך רצון להבין, אתה לא יכול להדחיק אותו. אולי ההבנה הכי גדולה שאתה לא יכול להבין, ואז אתה כמובן... אבל זה לא עוזר, כי אתה בתוכך עדיין רוצה להבין. צריך לנטרל, אתה רוצה להבין. אתה רוצה להבין מנטרלים עם ההבנה שאומרת שזה אחד, שאין שאלה. ההבנה שזה אחד מנטרלת לך, אם משתיקה לך את הרצון להבין, ואז בנפרדות אתה כן רוצה להבין, ואז אתה חי את החיים. אתה רוצה להבין חלקית. כן. זה הקטע של החלקית. אנחנו נחזור עוד הפעם. לא, לא, לא. שמישהו יחזור. יאללה. על מה שאמרת פה. תסביר, מי רוצה להסביר? נו? תסביר. אני אנסה. תסביר. שברגע שהוא מגיע, ברגע שהוא שלם עם עצמו, שהוא מקבל את המציאות איכשהי. אוקיי. אז כשהוא כביכול עושה את הסוויץ' שהוא חי את החיים פה, איכשהו עכשיו, בתור העני, אז יש לו פרספקטיבה שונה, והוא, זאת אומרת, אין לו את הרצון הזה שהוא מחפש כל הזמן עכשיו, כי יש לו אותו כבר, זאת אומרת, הוא לא, תבין מה אני אומר? כביכול הוא כבר שלם עם עצמו, הוא לא צריך כלום, אבל הוא משחק את המשחק פה. אני אסביר את זה עוד פעם, תסתכלו, כן. היא רוצה להסביר, היא רוצה להסביר. כיום? היא רוצה להסביר. כן. ברגע שנגיד, מגיעים איזושהי נקודה שמבינים שאין איזה סוף, שיש עוד מקיף, אז בעצם מצד אחד מבינים שאין תשובה, שאין כאילו תשובה, אבל מצד שני זה כאילו זה גם אין שאלה. כי? כי בעצם כל האפשרויות גם נכונות וגם לא נכונות. לדוגמה. כי הכל קיים ולא קיים, כי הכל יש סיבה ואין סיבה, כאילו מצד שני זה... אין תשובה, אבל מצד שני זה גם אין שאלה. אז מה זה נותן? שאז אתה יכול לשחק באמצע. אם אתה בטוח שלעולם לא תהיה לך תשובה, אתה בטוח שגם אין שאלה, עכשיו באמצע תשחק,
כי בחיים, אה? אבל אז גם אין איזשהו ממש כי בחיים אתה כאילו שואל שאלה ומחפש תשובה. בחיים זה האמצע, אתה לא נמצא על הקצוות. ביום יום אתה לא נמצא בחוויה שלעולם לא תשיג את מה שאתה רוצה, כי אז לא היית אוכל. היית אומר, אם היית בטוח שכשתאכל תהיה רעב, לא היית אוכל. נכון? נכון. זאת אומרת שכשאתה אוכל, זה מתוך הנחה שיש שונה מעכשיו. נכון. יפה. זאת אומרת, המקום, כשאתה אוכל, זה מתוך מחשבה של יש סוף לרצון. נכון? יש סוף לצורך, כאילו... כן, יש סוף, אבל זה לא נכון. כי אין איזה סוף. אני דוחה אותו. לא, לא, עוד פעם, עוד פעם. אם היה לך הבנה יותר גדולה, יותר פנימית, היית מבין שלסבול מרעב או לסבול בלי רעב זה אותו דבר. אני אומר, יש פה שתי פרספקטיבות. נכנסתי את זה, לא? תבינו, יש את המשחק. אם היית מבין שיש לך בחירה על הכל, נגיד, אם היית חווה שאתה בוחר את הכל תמיד, לא היית עושה שום דבר, למה? כי אם אני חווה שאני בוחר את הכל, אז הכל זה מה שאני רוצה, אז למה שאני אשנה? נכון. אם היית חווה שאין לך בחירה על שום דבר, אז איך אני יכול לשנות? נכון. אם היית בחוויה שאין לך בחירה, בכלל, אז מה אני עושה? זה לא קשור אליי. ואם היית בחוויה, מה זאת אומרת? אני בוחר את הכל תמיד, זה עכשיו אני רוצה את זה. אז למה שאני אשנה את זה? אז למה שאני אשנה את זה? יפה. עכשיו, אז למה אתה כן משנה? כי אתה אומר, לא, אני לא רוצה את הכל, אבל אני יכול לשנות. באמצע אתה נמצא. אז יגזו. כן, כן, על האמצע, על האמצע. ואז אתה מתחיל להסתבך. עכשיו, כשאתה על האמצע, אתה גם סובל. אבל אתה סובל כי אתה לא יודע את מה שיש בקצה. אתה, אני נגיד לדוגמה, אני מנסה לגרום לך להבין. אם הייתי חושב שזה לא חשוב שתביני, אז לא הייתי מסביר. אם הייתי חושב שזה הכי חשוב שתביני, אז הייתי בדיכאון מזה שאת לא מבינה. אז יש שני צדדים. מצד אחד אני יודע שלעולם זה לא יהיה מושלם, ולכן לא לחוץ. יש פה כמה פרספקטיבות. מצד אחד אני יודע שלא משנה מה בן אדם יודע, שלא משנה מה הוא יעשה, תמיד יהיה חסר לו משהו. אז הוא לוקח צעד אחורה. מצד שני הוא גם מבין שזה אחד. שזה בכלל אין הבדל. שזה אותו דבר, כי בקצוות זה בסוף אותו דבר. אז זה כאילו מרגיע אותך, ועכשיו לך תשחק. וזה מה שאמרנו קודם, עכשיו לך תשחק. עכשיו אתה יכול ליהנות מהמשחק. עכשיו אתה יכול להגיד, או, איזה כיף, בוא נעשה כאילו, בוא נגיד שאני רוצה ואני משיג ואני נופל, אתה מבין? אבל זה משלש לי פה סתם, פתאום נפל לראש, קטע מוסרי למשל עכשיו. נכון. אתה מבין, מה זה משנה, נגיד אם אני נוסע באוטו ואיף את הבקבוק מהחלון? מה אכפת לי? מה זה משנה באמת? ומה זה משנה אם מישהו מעיף עליך בקבוק מהחלון? לא משנה. לא משנה. זה ישנה, אבל זה לא תבקבוק. תמשיך, מה זה משנה אם עכשיו, מה זה משנה אם עכשיו אתה נותן למישהו מכה על הרגל, אוקיי? מה זה משנה, נכון? נכון? זה אני מכיר לו, אבל פה... רגע, ואם מישהו היה נותן לך מכה על הרגל? לא, זה אותו דבר, תבין משהו, יש פה כמה פרספקטיבות. בפרספקטיבה אחת, למה זה משנה? למה באמת אתה לא זורק את הבקבוק מהחלון? קטע מוסרי. למה? רגע, למה? מוסרי שמה? נראה לי מים, לא יפה.